שאוהבים את הארץ הזאת ואוהבים את הטבע. יש לנו אחריות, והיא אחריות מאוד פשוטה. כל אחד יכול לעשות את המצווה הזה. מקום שהגעתם אליו צריך להיות כלל אצלכם, שכשאתם עוזבים אותו הוא הרבה יותר נקי ממה שקיבלתם אותו. זה לא קשה, זה כיף, זה לא דורש ציוד מיוחד, ואחרי שעשיתם את זה אתם מרגישים איזה משהו נעים בלב, והמשהו הזה קוראים לו תיקון עולם. מושג חשוב שכדאי שתלמדו להשתמש בו היטב. לא, זה בשבילי.